עומרי מן, הכל יהיה בסדר. כל מה שאפשר לעשות עכשיו זה לחכות לפריצת דרך משמעותית. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה ייקח. עכשיו רק עומרי יכול לעשות משהו. הוא יעשה. הכל יהיה בסדר. צריך לחשוב חיובי. יופי, עומרי, כל הכבוד. הוא נראה קצת כמו ישו. איך לי יצא בן מכביסט כזה, אה? Nobody is perfect. כן. חזק. היי. היי. נשמע. הוא לחץ לי את היד. פריצת דרך. מה קורה, גבר? עושים חיים שם, אה? איך זה עם האחיות שמלטפות אותך כל היום? מכבי הפסידו אתמול בבית. דוד. לבני יהודה. דוד. נו, שישמע גם דברים קשים. שלום, עומרי. עומרי עוזר לנו. דיברתי עם דוקטור נועה, והיא אמרה שבצילומים רואים שהוא מטומטם. עומרי, תגיד שלום לחבר'ה. זן, נועת. התקדם יפה.